מבנה התקיפה, מהירות, אנחנו מתקדמים להמראה. הראשון שנוסיע זה 1, אני אחכה ש... 2 אלון, אתה עולה על 312.2? אני נמצא. רגע, מה המשותף בסוף? האדום או הירוק? זה התדר המשותף, 1.2.8.1. זה משותף... משותף מאיזה 312.2.10? רק ב-UHF זה... 4, כן? מבנה תקיפה, שימו לב שהמבנה יירוט המשותף שלו זה 312.10. אנחנו שינינו את שלנו. 1, הסעת כבר? חיובי, הסעתי, גם דיווחתי על זה. קדימה, תתקדמו. יש פה אלמנט של זמן. נרקוס, שומעים על המשותף? שומעים על המשותף. המבנה שלנו ב-312.2. מבנה של ניקוס, מה יש לכם על הרדיו הירוק, על ה-UGF? 312.2. 2 חולף מטוס מימין. מישהו שומע על ה-UGF? מי זה? מי שומע? מבנה אחד, אביר אביר, אתם מבינים? זה ניר, מבנה שלוש, מבנה יום. 05. מבנה עירות מיד מתיישר להמראה. כולם לוודא מוץ נורים, טקה עובד, מערכת גילוי למד א' ומאסטרה ודאטה לינק, להפעיל את דאטה לינק. מאסטרה, התכוונתי שנעשה באוויר, אבל זה בסדר. כבר תוסיע טיפה קדימה. אתה מתיישב עכשיו? אי אפשר. שתיים, אתה רוצה להעיף את הפודים, את הברקת את השני? עדיף ברקת בשביל ה-FF. יאללה, אז אנחנו ממריאים. אחד רץ.
עד טיל קשה. שלוש. שקיפה, ירוד באוויר. סיבן, תודיעו לנו מה קורה ואנחנו מציעים אחר כך. מישהו שומע את האבקס? אתה שומע אותו עכשיו? כן, אני ביקשתי תמונה. כן, אני מעונה. עושה קרב על האף. עושה קרב על האף, קדימה, אנחנו... אני לוקח את הימני, תיקחו את השמאלי. שתיים, בואי תהיה ימינה. שתיים. יש מטוסים אחרי המראה 30 מייל. אוקיי, שלוש. נעול על השמאלי. תזכרו שיש לנו רק טיל אחד. זה מיג 23, זה מטוסה מיג 23. אוקיי. אוקיי, אחד ייקח את הימני קדמי, את הימני ביותר. שתיים תיקח את השני מימין. ארבע תיקח את השמאלי בשמאלי. קיבלת. שתיים קיבל? שתיים. אחד פוקס שלוש פונה לאחור. זה לא שיש לך רק ימ"ן אחד. אני יודע. אוקיי, ארבע אתה לוקח את החיסמלי, אני הולך עדיין אל המשך פנה אחורה. כן, עוד שנייה יורה. אחד מזהה פגיעה. פוקס שלוש. שתיים, פוקס שתיים. לדווח תוצאות. אוקיי, אני קשר עין עם אחד חולף מעלינו מגיל 21, לא מתייחס אליו. נכנס עדיין לשני. גובה 14. ארבע פונה לאחור. שלוש משלים על שלוש ובורח אחורה. אחד משתיים, אין לי תוצאה. אוקיי, יש לי את הזה שלך על האף. שלוש שיגר. אוקיי, אחד בקרב עם מיג 23. אוקיי, של... פיל אותו. שלוש... קשר עין עם מיג 23 נכנס. אני אחרי מיג 23 גובה נמוך נכנס אליו. לי קשר עין עם גובה 15. אני נכנס אליו, ולכן נמוך. אמיר, גובה 15 לוקח. קופל, קופל. שתי תוצאות. פוקס 2, גובה 15. גובה 8. יש כאלה בורד ש... אוקיי, מי נפל, הרביעי נפל. שתגידו לנו שאפשר להיכנס. תראו כמה פעלו. אפשר להיכנס, ארבעה נפלו להמשיך. אנחנו חוזרים כרגע לנתיב, שימו לב שיש עוד אדומים מעל לצדיק 5. לדווח דלק ובידונים. לדווח דלק ובידונים. 3-9-9-3 בידונים, אחד קצר, אחד ארוך. יפה, אני בלי בידונים עם 6-600. 2, 10, 200 4 חצי, 3 בידונים ו-5 חצרים 2, 10 אלף, 2 בידונים. אוקיי, תקיפה, יש עד נוצדיק 4 נקי, יש אדומים בין נוצדיק 4 ל-5. קיבלנו, אנחנו בינתיים עד נוצדיק 4 מתקדמים.
30 זה מטוס שלהם או שזה יווקס? זה אדום. אבל זה יכול להיות יווקס אם זה גובה 30. מעולה, אז נפיל אותו. לוקחים לנו צדיק 5. אנחנו מקצרים לנו צדיק 5, תקצרו גם אתם. לשלוש יש את המטרה גובה 30, נראה לי שזה יווקס. אתה יודע מה, לא בטוח, אתה כן, לא בטוח. אנחנו נגיע בגובה 20 מבנה התקיפה, לביצוע סער וברגל. יעוד קיבל. אנחנו נמתין לכם לפני נוצדיק 6. קיבלנו. יש לנו 29 אלף. 29 אלף, 40 מייל. קפצו לנו מיג 29 מנוצדיק 5. רביעייה. מי שיש לו ארוכים שיקח קדימה פלפל עכשיו. שלוש פלפל מטפס, יש לי ארוך אחד. שתיים לוקח ימני קיצוני. שלוש ארוכים? שתיים יש לי ארוך אחד. אוקיי. גובה 23 הלך לאחורי. שלוש נעול על הקדמי. אחד פותח הצידה, אני רק עם קצרים. בדלק. שתיים, מחליף מטרה, גובה 27. אוקיי, אחד, שלוש ממשיך על הקדמי גובה 26 ימני. מקבל נעילה, פונה אחורה. אני מושך אחד אחריי, כיוון מערב. פוקס 3 על הקדמי, גובה 27. שים לב שאחד פנה לי. פוקס 3, גובה 24. מבנה תקיפה 35 מייל ממוצד 4. אוקיי, אנחנו בקרב בין 4 ל-5 עם 4 מיג 25, מיד תוצאות. קיבלנו, אנחנו לא נעבור את נוסדיק 4. שכחה שלי, עדיין אין תוצאה. תוצאה אחת? עדיין אין תוצאה, על שני הולך אליו. הקדמי לא נפל, הגובה 19 הוא מתחמק, אני הולך אליו. אחד נכנס אליי. נהיה שמאלית, שתיים. אחד. שמאלי, גובה 11. אחד, אני גובה 16, יש לי סמיג. אוקיי, אני מחפש בינתיים, לא רואה. שתיים, אני לא מצליח לנעול עליו. אני אחריו. פגעתי, הפלתי כנראה מישהו. הוא הופלת. אוקיי, הופל בי. אחד אני נקי. כשאני אומר את זה אני לא רואה אותו. אנחנו גובה 6. אני מתקרב, יש מישהו יחד איתכם. אמיר גובה 4 בסיבובים שמאליים.
מפעל, חוזר שאני גם. הוא נכנס אליי, עזרה. אמיר, אתה גובה... גובה דק, דק. נפגעתי. נפלתי. מחפש מטוס גובה נמוך, לא רואה אותו. קשר עין עם מיג, בקרב עם מיג. אוקיי, אני עם מישהו קונה גובה נמוך, אני לא רואה אותו, גובה נמוך. אני בגובה 15 בקרב עם מיג. אוקיי, אני בקרב עם מיג שאני לא רואה אותו, גובה נמוך. לפני רות, האם אתם מסתדרים או שאתם צריכים שנעזור לכם? אנחנו צריכים עזרה, שניים נפלו ושניים בקרב תותחים. אני קרב תותחים עם שגו בעל המוס, כנראה מעליי לא רואה אותו. שלוש בגובה נמוך, במישהו קרב תותחים כנראה מעליי, אני לא רואה אותו. בדי ספייקר, 16. אוקיי, יש מישהו יחד איתי, אני לא רואה אותו. נשאר מטוס בודד. באים עוד אור סף, אנחנו ביחד כנראה עם אותו אחד. אין אפשרות להשיג. אני מפגז. אוקיי, אני לא רואה אתכם, אני מיד בא. אנחנו כנראה ביחד עם אותו אחד. אני בגובה 15 ביחד איתו. אמרתי, אני מושך לגובה, מחפש אותו. אוקיי, שיקרתי עליו? כי אני בא אליכם. איך אפשר לנו בשיקום שלך? אני לא עולה למישהו, זה עליך אסף? לא, זה עליך. שלי. נפגע, אסף הוא נפגע. הפעלתי את המיג 29. נכון, אסף, אני מצטרף אליך. אחד, גובה 20, זהירות. ניר, יש איתנו עוד אחד. אני יורד נמוך, אני אבוא אליו נמוך, אני לא יודע את המטוס זה. אני אבוא אליו נמוך, תבוא אתה מהגובה. הוא לא מתייחס אלינו, הוא מתייחס לאחד האלה שלהם. שימו לב שמתייחס אליכם גובה 10. אני נעול על זה שגו...
גובה 21, אבל רק תותחים. גם אני, יש לי עוד שני טילים. אתה היחיד שבחיים, אתה רק מטוס אחד? שלילי, אנחנו שניים, אני כרגע נעול על גובה 18 שביחד עם אחד יקם. פגעתם בו. הוא פגוע, הוא נפל. חוזרים לנון צדיק, קצרים בדלק. ניר, ביחד איתי לנון צדיק 5. צדיק 5 פונה. אפשר להמריא מחדש, נכון? כן. תקיפה, ממצב מהירות, אנחנו שניים בחיים עם 100 טילים ומאה דלק. אסף, יש אחד בא אלינו גובה 27. תוכלו להשיג את ה-25 שם? ננסה. שיגר עליי, שיגר עליי מתכונן. אני מנסה לבוא עליו, יש לי רק תותח. הוא נעול עליי, אני מנתק. יש לי אותו, אני אכנס עליו תותח. מספר 3. אני מעסיק אותה, יש לי רק תותח. אני יש לי רק תותח, אם מישהו יכול לבוא לעזור לי. אוקיי, תעזוב, יש את... אני בא לעזור. ניר, מישהו בא לעזור לך, מר. שימו לב שיש עוד אלמנט שמגיע מצפון, סליחה, מכיוון מזרח, רביעה, אנחנו לא נוכל להגן עליכם ממנה. 3, אחד התוקפים בא לעזור לך. אוקיי, יש לי בינגו ורק תותח. 3 בינגו. אני נעול עליו. הבנתי, אני אכנס על תותח, תגיד לי אם אתה רוצה לשגר, אני אצא. אסף, יש לכם מישהו מהתוקפים? אסף, הגיע מישהו מגובה 13. ישר, אני רואה אותו. יש לכם משהו מהתוקפים, תשתמשו בו. מי מהתוקפים מצטרף למבנה ירוק? אוקיי, זה מיג 29 לנחיתה, יריתי בו, לא יודע אם פגעתי. אסף, אתה הולך אליו? אם הוא נוחת, תעזב אותו, בוא נלך על זה שמ... אוקיי, אסף נעול על זה שמגיעים. אלה עוד מגיע 29. אוקיי, יש לי רק תותח ואני קצר בדלק. אז נעשה מה שאפשר. אחד נפל? מי ביוטון בקרובה 2, שם גובה 10? ניר, מישהו נחלף באדמה שם. אסף, אתה בסדר? פספסתי את העירייה עליו ואני... עזבו אותו, אני נכנס אליו, אני נכנס טיל עליו. אני לא על מישהו שלנו? האם יש באדי ספייק? אני נכנס על מישהו באדי ספייק? מה קורה איתכם? 2 ו-4 אתם מצטרפים? כן, זה 4 בדרך. פעל אחד מהם הגבוה. תהיו בפלפל מלא בבקשה, אנחנו צריכים אתכם. אסף תנפנף, אסף תנפנף. הפגז. אוקיי, יש פה איזה מטוס, אני עם F-16 שלנו, אני מצטרף. יש אדום יחד איתה. באדי ספייק? באדי ספייק F-16, מטוס גובה. זה אני, אלון, זה אני עוזב, שים לב שיש יחד איתנו. באדי F-16. אלון, שים לב שיש יחד איתנו.
Body spike at 6. נראה לי שזה האירוע. אין באזור של... במוקד. במוקד אין יותר, נכון? המבנה תקיפה. F-16, body spike. Body spike F-16. בטח. אז אני הייתי. עוד 2, 1 ו-3, אנחנו קצרים בדלק. 2 ו-4 המריאו מחודשים, עם טילים קצרים, אבל הם מאחוריכם. אנחנו קצת נפיל את ה... בואו ננסה להפיל את האבקס ולא יש לנו דלק למעבר הזה. כרגע אתם לעצמכם. כי אני נעול על האירוקס, אני הולך. שימו לב שאני... שתיים, תעזוב את האירוקס, אתה תגן על התוקפים בבקשה. שימו לב, אני מקבל SA8 מהשעה 6. אתה חדש עם הרבה טילים, אנחנו גמרנו דלק, לא נגיע לבסיס. אסף, אני עדיין על האירוקס. אנחנו מבנה תקיפה 1 ו-2, 30 מייל מנוצד X6, עדיין לא ייצרנו את הצברים. למי שיש ברקת ויכול להסתכל, שיסתכל. אני... חכה רגע, לי יש ברקת, אסף, אני עוזב אותו? אסף, אני עוזב אותו, אני הולך עם הברקת לחפש. בסדר גמור. למי שיש ברקת, שיסתכל. 3, אם תוכל בהמשך להצטרף אלינו לליווי צמוד, זה גם יהיה טוב. שתיים, תוכל לתת להם עם הברקת? אני רואה שאתה ממשיך לאיימקס. שתיים. מזכיר לי, נמצאתי כשבע? מצוין, אז אתה תצטרף, נתקוף ביחד, ואם לא מצליחים לתקוף, אז בסיפה. אנחנו רואים את הצבירים, אנחנו עדיין לא מצליחים לזהות מי זה מי. אוקיי, ש... עוברים עכשיו מעל האיימקס. אוקיי, 3 יורות, ינסה לחפש ב-TDP. שתיים זיהה. לא הבנו? מזרחית לנון צדיק, על הכביש. כן, קיבלנו. ספייק 8? מפסיק את האירוע, 12 מייל צפונית לנון צדיק 6, SA8. כולם לשים לב לא לעבור את נ"צ 6 כדי לא להפעיל את ה-SA-11. שימו לב, 10 מייל נ"צ 6, SA-8 מצפון. הפעלתי את האירוקס. נגיע נמוכים ונעשה חטפים שמאליים על המטרה. מציע לקחת דרום על הציר. לא להיכנס ל-8. 100%, אנחנו מעל הגובה ההעסקה של ה-8. חיובי, תגיע לנ"צ 6 ותפטרל בנ"צ 6 אוויר אוויר. טוב, אחד בלי דלק, אני נוטש ואני אקח מטוס אחר. טוב. אחד ושתיים מבנה תקיפה, 10 מייל מגובה 6 יורדים לגובה נמוך ומיד ניכנס לתקיפה. מי שבאוויר עדיין, שיגיע בגובה ללוות אוויר אוויר, לא לעבור את נ"צ 6. קצת תתקרב יותר.
13 מייל למשיכה. אני מעלך לגובה 36. אוקיי, רד ל-25. הפעלנו את הסקאד הראשון, אנחנו מנסים לתקוף את היתר. 90 שניות. ליד מוכן מסוים. כולם להיכנס על הסקאד, אם יש 90 שניות, כל מי שיכול להיכנס. אחד נכנס מיד שוב. שים לב שהיתה 11 פעיל. אני מושך לכם את הטילים שלו. מעולה. הוא משגר עלינו שוב, אנחנו נכנסים שוב. תוקפים ירי נחץ. נירנים אמורים נסקדים הותקפו, נכנסים על השלישי. ארבע זרוק נתיקים. אלה שנתקפו יש להם עמוד השם. שני הקיצוניים שרחוקים מהמחולה עדיין חיים. יופי, מעולה. עוד אש. כולם נחמדו, בואו נתארגן מחדש. בואו נצא כולם לנונצדיק. בואו נתארגן כולם ביחד לנונצדיק 6 ונצא ביחד. בסדר גמור. 100%. הפעלנו את כל הסקאדים, יפה מאוד, משתקף עכשיו. נתקעת שני סקאדים ביחד. כולם לנונצדיק 6, נתארגן ביחד ונלך לבסיס הנחיתה. שימו לב, 29 מהכחולים בכלל. ובנוסף יש 28 דרומי... מתקן. תפני רות, רוצו לכיוון הבסיס הנחיתה. אסף וניר שמריאו עכשיו, אנחנו ניקח ישירות לנונצדיק 9.
בפלפל. קיבלתי, אז כולם לנון צדיק 9 לנחיתה, מי ש... שימו לב, את ה-F15 אז רק תפילו. 4 פונה לכיוון צדיק 9. רק לטקה. אחד בגובה 3,000, אני מטפל כובע 20. 2, אני מיד נכנס ל-9. זהירות מעשה 11. ניר, שתיקח ישירות לנו צדיק 9. אוקיי, אחד מנמי. בכיוון לנו צדיק 9, יגיע לשם עוד... נכון או... שים פלפל. ארבע, זרקת דלק? לא, זורק עכשיו. אפשר לעשות את זה לקשת של ה-S1. נחסוך לנו זמן. ארבע, 39 מייל, צדיק 9. שלוש, אני לפניך חלפתי. ארבע, תתחיל לרדת בגובה. קיבלתי. יש בדרך סוללות נ"מ שמשגרות יורות גנדיש או משהו. רואים אותם בעיניים. אתם בגובה נמוך? חיובי, בגובה נמוך בגלל ה-S11. אני בגובה נמוך על הקשת. שרטוס מעל הים ואז לא יראו עליך. מספר 1, 35 מייל מהבסיס נחיתה. יש מישהו יותר קרוב? ירות 2 ו-4, 26. לא הבנו, מי הכי קרוב? תגידו מרחקים מהבסיס נחיתה? 25 מייל, זוג. 3.45 מייל. אוקיי, אז 3, אני עושה רגע... 3 תנקה לי, אני... תגיד לי אם יש כאילו מישהו על האף שלי. זה האמת, אני מגיע עם כלום. 4 בשמאל שלך. עוד שהוא שלנו, עמיק. מכירו אותו במקום. ירוק. חיובי, זה... זה עמיק שזה, שתקע את הכחולים. הוא לא אמור להפיל אותם. בקרב עם הכחולים כזה. שתיים, אם פנוי אנחנו נוחתים? כן. עשר מייל? 19 מייל מהבדים, אחד. 33. המקם אכן נקי וגם אין איום מהבדים. פחד, פיזי גובה 34 בפיקל מלא, טס ב-1.1.5. 100%, אני קצת לפניך. בינתיים יש לי מגע רק עם המיג-29. אני רואה בעיניים שני מטוסים מעל הבסיס גובה אזור 2. זוג יירוט מעל הבסיס ב-Point 9 נקי. שמתארגן לנחיתה. אח.
מגע עם משהו מעל המסור. ראשון נוחת. ארבע, מה קרה? טוב חבר'ה, ארבע נפל. גם בעיה באינטרנט, גם טיל. בהצלחה. לא נורא נורא, תודה. אחד נגע. כל הכבוד. אוקיי, כל הנחיתות יהיו לכיוון 0-9, כדי שלא ננחת אחד על השני. אחד נקודת ירוקים, נכנס תכף לפיינל על המסלול הצפוני, כיוון 0-9. אתה בבסיס? שניים ב... יש אחד עם הרוח, זהירות. אחד עם על הדרומי, נלחת ביחד. על שמאל, אני נוחת על ימין. יש אחד עם הרוח. סימולטור 2, נחיתה. נראה שהם עדיין מתעסקים בהתקיפות. כן, אבל ווייפוינט 6 כבר. אז להקפיא. נחיתות מדויקות, לא להשתגע. אל תרזו אחד על השני, את אחד על השני. שלוש פיינל קצר, מיד נוגע. ירות אחד ושלוש, אנחנו שלוש דקות מנחיתה. עוד אחד חסר. אוקיי, אז אנחנו נגיע. איירון מדר נוחת עכשיו. אני כבר במהירות הסעה מיד. ברגע שיש ארבעה עמודים לקחת, אתה נוחת? נכנס לנחיתה. פעלו מסלול משנחת. מיד מפנה סוף אפס. מי נמצא כרגע על הקרקע? חוץ מאחד ושלוש של מבנה תקיפה. שתיים. מי עוד? אמיר, אלון ושימשי. ירות 4 עכשיו נכנס לנחיתה. או תזירו את 4 את האחרון, תמחת ותפלו אותו. 4 ועצר מירות 0, מתקן 1. תתקדם, תתקדם. ירות אחד בשני מח, דקה וחצי מהגר. ירות שלוש... חסר לנו מטוס אחד, מי עכשיו... אני עכשיו נחתתי ירות ארבע. אוקיי, פשוט תעצור על המסלול וזה מספיק. לא צריך לצלם אותנו, כולנו צריכים להיות באזור. אף אחד מהם לא מתקבל, שמיים נקיים. מדר לעצור או שאתה רוצה שאני אשא עוד? עצור מספיק כאן, רק שנהיה כולנו באותה תמונה. צריך לשדר את זה.
מסלול פנוי. שלחתי לדדי תמונה. הפעלתם את ההודעה? אוקיי, אני מאחוריכם. איך מפעילים? דרך הרדיו, F10. צריכים ארבעה אפילו? בדיוק. כל הכבוד. צריך לשלוח וואטסאפ? לא, לא, ניצחנו, זהו. כל הכבוד. אני מגיע גם אליך. יכול להיות שטסנו גבוה, זה הקפיץ... אה, בעצם לא.